נזיר, דף מ"א, מתחילים בעזרת השם, חמש שורות מלמעלה, במילים ורבי אליעזר, מה הייתה, מה? מספר הבן ישחי בפרשת מצורע בשם הירושלמי. היה כהן שפרנסתו הייתה דחוקה. הוא חשב להפליג לחוץ לארץ כדי להביא פרנסה בכבוד הביתה. לפני שהוא יצא לדרך, אמר לאשתו, אני אלמד אותך את חוכמתי. הכהן ממונה על טהרת מצורע. אדם שיש לו כתם, נגע צרת, מביאים אותו אל הכהן, והכהן בודק אם יש סימני טומאה. עושים את כל התהליך של טהרת המצורע עד שהוא נהיה טהור. ואז ביום השביעי אומר את התורה, יגלח את כל שערו. את יודעת, הוא אומר לה. כל שיער יש לו מעיין שממנו הוא מתפרנס. כל שיער ושיער יש לו מעיין אחר בפני עצמו. אסור שמעיין אחד יתערבב עם המעיין השני. הם חייבים להיות בנפרד. אם הם מתערבבים, כהות עיניו נחלשת נחלש הראייה של האדם חלילה. ותוך כדי... פתאום אשתו אומרת לו, לא, רגע, אתה שומע מה אתה בעצמך אומר? תחשוב, תתבונן. מה, כל שיער יש לו מעיין וממנו הוא מתפרנס? כמה שיערות יש לך בראש? הרבה שיערות. וכל שיער יש השגחה מיוחדת מאת הקדוש ברוך הוא, ומעיין בנפרד ממנו הוא מתפרנס, אז אתה? כל השיערות הן הרי על האדם. אז הבן אדם עצמו אין לו מעיין ממנו הוא מתפרנס? אתה צריך לנסוע לחוץ לארץ? קצת מגזים עם ההשתדלות שלך. צריך להשתדל, אבל לא מעבר למה שצריך. הקדוש ברוך הוא ייתן לך פרנסה כאן בארץ. אתה לא צריך לנסוע. וכך היה, הוא נשאר בארץ. בזה מבאר הבן איש חי, שזה רמז לתגלחת המצורע, שאדם צריך להתבונן בזה באמת, ש... כל אחד ואחד, הקדוש ברוך הוא מכין לו פרנסתו, אף אחד לא נוגע במה שמוכן לחברו, וזה חיזוק מאוד גדול לכל אחד, שידע שהוא בהשגחה מיוחדת מאת הקדוש ברוך הוא. מוסיף הרב אלימלך בידרמן, והוא מבאר, הוא כך הבין את דברי הבן איש חי, שזה הסיבה שביום השביעי המצורע צריך לגלח לגמרי את שערות ראשו. למה הוא צריך לגלח את שערות ראשו? כי כל זמן ששערו מגודל, קשה לו להבחין שכל שערה באה ממקור בפני עצמו. אבל כשיש לו קרחת, אז רואים איך כל שערה באה משורש בנפרד. יותר בקלות אפשר לזהות שכל אחד יונק ממעיין בנפרד. וזה מה שאומרים למצורע. מה קרה כשבן אדם נהיה מצורע? אחד מהדברים אומר רבי יוחנן, מסכת ערכין דף ט"ז, כי הוא דיבר לשון הרע. מה הוא מדבר לשון הרע? פוחד, מדבר רע על השני. למה הוא מדבר רע על השני? או כי הוא חושב שהשני עשה לו משהו רע, הוא לא מאמין שכל מה שקורה לו זה הכל מאת השם. או שהוא רואה שהשני מאוד מצליח, אז נאמר שיש להם את אותו עסק. הוא חושב שהוא לוקח לו לקוחות. אם, ולכן מדבר עליו רע, כדי לקחת את הלקוחות ממנו ולהחזיר אותם אליו. כל הדברים האלה, כשאדם מדבר לשון הרע, זה מגיע מזה שחסר לו אמונה. כמו ש... רבי יוחנן אומר שם בשם רבי יוסי בן זמרה, שהמספר לשון הרע כאילו כופר בקדוש ברוך הוא. הבן אדם יאמין בקדוש ברוך הוא שהוא מפרנס, הוא זן, אף אחד לא יכול לעשות לך שום דבר. כל מה שאנשים עושים זה הכל בשליחותו של הקדוש ברוך הוא לטוב, כדי להיטיב לא, לאותו אדם. אם האדם חי עם ההרגשה הזאת, הוא לא ידבר לשון הרע על אף אחד. וכדי לתקן את העוון הזה של לשון הרע, מגלח המצורע את כל שערות ראשו. מגלח בכלל את כל שערותיו, כדי להראות לו דע לך כל שערה. כל שיער בא מגומה, ממעיין בפני עצמו. ולכן אין לך מה לדבר מכאן ועל הלשון הרע, כי גם אתה מקבל, גם האדם עצמו מקבל את פרנסתו ממעיין שהקדוש ברוך הוא מכין לו בטובו, לא רק את פרנסתו, את כל מה שיקרה עם האדם, הכל... השגחה מיוחדת לטובתו של אותו אדם, ואז הוא יוכל להתגבר, לא לדבר רע על אנשים אחרים. אז התורה אומרת שאדם יגלח את כל שערו, אנחנו מבינים מה זה כל שערו. התורה הולכת ומפרטת. את ראשו ואת זקנו, נו כמובן, השיער של זקנו זה חלק מכל שערו, למה התורה צריכה לכתוב את זה? אלא, אמרו חכמים בדף מ' שזה בא לחידוש, למה? כי הרי התורה אומרת שאסור לגלח את השיער של הזקן. אז אולי גם המצורע יגלח את כל שיערו, אבל לא את שיער הזקן. לכן מחדש את התורה שהוא יכול לגלח את שיער זקנו. רגע, בסדר. אולי הוא יגלח את השיער של הזקן, אבל לא ביתר. יגלח את זה בכלי אחר. ואז לפי דעת חכמים, על, על זה לא נאמר איסור השחתת שיער הזקן. לפי דעת חכמים, איסור השחתת שיער הזקן זה דווקא ביתר. אז אולי הוא יגלח את שיער זקנו, אותו מצורע, בכלי אחר, לא את אז באמת, למה התורה צריכה לכתוב שהוא יכול לגלח את זקנו? אלא אומרים חכמים, מה אתה רואה מכאן? מזה שהתורה בכל זאת כתובה את המילה מיותרת זקנו, כדי ללמד שעל אף שהוא עובר על איסור השחתת הזקן, אבל בגלל שהוא מצורע ביום, ביום השביעי לטהרתו, הוא צריך לגלח את, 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 את שיער הזקן, משמע שהוא מגלח את השיער של הזקן באופן שאדם אחר אסור לו. באיזה אופן אדם אחר אסור לו? לפי דעת חכמים, בתער, אבל מצורע כן מגלח בתער. רואים מכאן שגילוח שיער המצורע הוא על ידי תער. וזה דעת חכמים שהם סוברים את דברי הברייתא שברור לה שמצורע מגלח בתער. ולעומת זאת רבי אליעזר, הוא חולק על חכמים ביסוד ההלכה שלהם. לפי דעתו, איסור גילוח הזקן זה לא בדווקא בתער. אלא בכל דבר המשחית את השיער. ואם כן, כשהתורה אומרת שמצורע מגלח את כל שיערו, אז הוא מגלח גם את השיער של הזקן. אבל למה התורה צריכה לכתוב גם שהוא מגלח את זקנו? אבל לומר, שהוא מגלח את זקנו, אבל אולי הוא מגלח את זקנו בכלי אחר שמשחית את השיער, את הזקן. לא חייב להיות דווקא ביתר. ובכל זאת התורה צריכה לחדש שמצורע מגלח, כי אדם אחר אסור לו לגלח גם בכלי אחר. ואם כן, אין לנו מקור שמצורע מגלח דווקא בתער. יכול להיות שמצורע מגלח בכלי אחר שמשחית את השיער, ובכל זאת התורה צריכה לחדש, הוא יכול גם לגלח את הזקן, כי לפי דעת רבי אליעזר, אדם רגיל אסור לו לגלח את הזקן גם בכלי אחר, לא דווקא בתער. אלא בכל דבר שמשחית את השיער. ואם כן, ורבי אל... אליעזר, מה איתם? מאיפה הוא לומד שתגלחת מצורע זה דווקא בתער. אולי לא תגלחת המצורע ועל ידי כלי אחר שמגלחים בו מלכת, ראיתני, שזה שני כלים שאפשר לגלח איתם ולהשחית את השיער גם ב... לא על ידי תער. עונה הגמרא, מניין רבי אליעזר לומד? שתגלחת את דווקא על ידי טהר, יליף מהריבוי של המילה ראשו. דתניא, ברייתא, שעוסקת בלשון של הפסוק שהזכרנו. והיה ביום השביעי יגלח אותו מצורב את כל שערו, ואז מוסיפה התורה את ראשו. בשביל מה צריך לכתוב את ראשו? וכי שיער ראשו לא כלול בכל שערו? מה תלמוד לומר? אלא מבאר את הברייתא. לפי שנאמר לגבי נזיר בתוך ימי נזירותו, כשאדם מקבל על עצמו נזירות, הוא נאסר ביין להתעמל למתים ולגלח ובל... את השיער. אז כתוב, טער לא יעבור על ראשו. אסור לו לגלח את ראשו בטער. יכול אף נזיר בתוך ימי נזירותו שהוא נהיה מצורע ואז הוא נטהר והוא רוצה לגלח את שערותיו כמו מצורע שנטהר אבל הוא הרי נזיר יכול שדינו יהיה כן שיהיה אסור לו לגלח שיער ראשו בתער כי הוא נזיר תלמוד לומר ראשו שהמילה הזאת מיותרת כדי ללמד על נזיר שנהיה מצורע שהוא מגלח את ראשו כי מצוות עשה של גילוח המצורע דוחה גם את הלא תעשה שנאמר אצל נזיר טער לא יעבור על ראשו וגם את המצוות עשה של גדל פה שיער ראשו אבל צריך לימוד מיוחד בשביל זה שנזיר שנהיה מצורע מגלח את ראשו כי אם לא זה, זה היה אסור. למה זה יהיה אסור? אולי הוא יגלח את ראשו בכלי אחר, לא דווקא בתער. שזה לא יהיה אסור אצל נזיר, וזה יהיה מספיק טוב בשביל מצורע. ומזה שבכל זאת התורה צריכה ריבוי מיוחד לרבות, שנזיר שנהיה מצורע, מותר לו לגלח את שערותיו, זה אומר שזה מעכב שהמצורע יגלח דווקא ביתר, וזה הרי אסור אצל נזיר, בכל זאת יש דרשה מיוחדת שמכיוון שהוא מצורע יש היתר מיוחד לגלח מצורע, אפילו אם הוא נזיר מותר לו לגלח ביתר. אז אם כן יש לנו מקור אפילו לפי דברי רבי אליעזר שמצורע מגלח בתער. מאיפה הוא לומד את זה? מנזיר מצורע. מנסה הגמרא לדחות ממאי? מי אמר שזאת הוכחה מוחלטת שמצורע מגלח דווקא בתער? דילמה, אולי אפשר לומר, לעולם אפילו אם הוא לקטוא, אפילו אם הוא גילח את שערותיו, בכלים אחרים שמשחיתים את השיער, מלקט או בראיתני, גם בזה מצווה כאביד. הוא מקיים את מצוות התגלחת. ואם תאמר וכי תימה, תרצה להוכיח שתגלחת של המצורע חייבת דווקא להיות בתער, כי אם אין חיוב תער בתגלחת של מצורה, אז תער למה לי? למה באמת צריך פסוק מיוחד שיתיר לנזיר מצורע לגלח בתער מהריבוי של המילה ראשו? מזה שצריך את הריבוי הזה, זה מוכיח לכאורה שצריך דווקא תער. זה לא הוכחה. אפשר לומר שהתורה כתבה את הריבוי של המילה ראשו, למימרא, כדי ללמד אותנו, למותר למצורע לגלח את ראשו אפילו בתער. לתת לו עוד אפשרות. סרקא דתא החמינה, כדי שלא יעלה בדעתך, לומר, הואיל וגבי נזיר, סתם נזיר, כשהוא לא מצורע, כי עביד בתער מחייב. אם הוא מגלח את שיער ראשו בתער, אותו נזיר שנאסר בגילוח השיער, אם הוא מגלח את שיער ראשו בתער, הוא חייב מלכות. אז גבי נזיר, אם הוא נהיה מצורע נמי, גם כן אומר עליו, שאומנם בגלל שהוא מצורע בתערתו צריך לגלח את שיערותיו, אבל יהיה אסור לו לגלח בתער. ואם הוא גילח בתער לחייב, יהיה חייב מלכות. כמה שמלן, לכן צריך את הריבוי מהמילה ראשו, כדי ללמד אותנו דלא. שגם אם הוא מגלח בתער, הוא לא יהיה חייב. אבל מי אמר שהוא חייב דווקא לגלח בתער? יכול להיות שהוא יכול גם לגלח בכלים אחרים שמשחיתים את השיער. אז אולי תאמר שאין מכאן הוכחה שמצורע מגלח בתער. דוחה הגמרא, חייב להיות שהמילה ראשו בא ללמד שדגלחת מצורע היא דווקא בתער ולא בכלי אחר. כי אי סלקא דתך, ינאה בדעתך, כי אביד. שגם אם המצורע מגלח בכלי אחר כמו מלכת או ברעיתני, גם אז הוא יוצא ידי חובת גילוח של מצורע ומצווה כאביד. אז אם כן, ואם כן הריבוי של ראשו לא בא ללמד שהוא חייב דווקא לגלח בתער, אלא שהוא יכול גם לגלח בתער, הרי מדלא כתב, לא כתוב בתורה במפורש שמותר לגלח בתער, אלא לומדים את זה רק על ידי ריבוי. וזה לא מספיק כדי שיהיה מותר על ידי טער. מריבוי אתה לא יכול ללמוד שיהיה מותר לנזיר שנהיה מצורע לגלח בטער אם הוא יכול גם לגלח בכלי אחר. כדבריו של ריש לקיש שאמר עשה לא דוחה מצוות לא תעשה אם אתה יכול גם לקיים תעשה וגם לקיים את הלא תעשה. אלא, רק במקרה כזה שאי אפשר לקיים את שניהם, אז יבוא עשה וידחה לא תעשה. ואם זה נכון שמצורע לא חייב לגלח דווקא בתער, אלא גם הוא יכול לגלח במלכת או ברעיתני, אז למה שהוא יעבור על האיסור שנזיר נאסר לגלח בתער, שגלח את שערות במלכת וברעיתני? למה שמריבוי מהמילה ראשו נרבה, שיכול לגלח גם ב... בתא. אלא נקיים את שניהם, שיגלח מהקט וברהיתני, ואז יצא ידי חובת מצוות גילוח של מצורע, וגם לא יעבור על האיסור של תגלחת של נזיר. מזה שאנחנו רואים שכן יש ריבוי מהמילה ראשו, שנזיר שנהיה מצורע, מותר לו לגלח למרות שהוא נזיר, מוכח שאי אפשר למצורע לגלח בשום כלי אחר, אלא רק בתער, ולכן צריך ריבוי מיוחד שמותר לו לגלח אפילו שהוא נזיר. אז אם כן, יש לנו הוכחה, אפילו לפי דעתו של רבי אליעזר, שמצורע מגלח בתער. נמצא שחכמים לומדים שתגלחת של מצורע היא בתער מהמילה זקנו. רבי אליעזר לומד את זה מהמילה ראשו. שואלת הגמרא, ולפי דעת רבנן, היי ראשו, מהמילה ראשו מיידר שבי, מה שכתוב אצל מצורע. עונה הגמרא, הם לומדים מזה שמצורע מותר לו גם לגלח את הפאות. מבעיה להוא למיד חיליו הקפה. מצוות תגלחת מצורע דוחה איסור הקפת הראש, דתניא. הברייתא דורשת מהפסוק שנאמר לא תקיפו פאת ראשכם. אדם לא יגזור את השיער של הפאות. יכול, הייתי חושב לומר, אף מצורע כן, שגם מצורע יהיה אסור לו לגזור את הפאות. תלמוד לומר, לכן אומר הפסוק אצל מצורע ראשו, שהוא מיותר. ללמד שמצוות גילוח מצורע דוחה את האיסור שלא תקיפו פאת ראשכם כי מצוות עשה דוחה מצוות לא תעשה וגם שיער הפאות בכלל גילוח של מצורע אז אם כן לפי דעת חכמים יש מהמילה ראשו דרשה שאפשר שמצורע גם מגלח את הפאות ומהמילה זקנו שהוא גם מגלח את הזקן שאלת הגמרא למה לי למכתב ראשו למה צריך ללמד שהעשה של תגלחת מצורע דוחה את האיסור לגלח את הפאות ותפוק למזקנו? אפשר ללמוד את זה מהדרשה שהמצוות עשה של תגלחת מצורע דוחה את האיסור לא תעשה לגלח את הזקן שמצורע מגלח גם את שער זקנו. דתניא, זקנו מה תלמוד לומר? שנאמר ופאת זקנם לא יגלחו יכול אף מצורע כן שהוא לא יגלח, תלמוד לומר זקנו. וכבר מזקנו למדנו שהעשה של תגלחת מצורע דוחה לא את העשה של האיסור לגלח את הזקן. למה לי למכתב ראשו ולמה לי למכתב זקנו? למה צריך גם פסוק מיוחד שהעשה של תגלחת מצורע דוחה את האיסור לגלח את השיער של הפאות. עונה הגמרא צריכי, צריכים את שניהם. דיהי כתב רחמנה זקנו, אם היה כתוב רק שהמצווה של תגלחת מצורע, דוחה את האיסור לגלח את הזקן, ולא כתב ראשו. הווה אמינא, הייתי אומר, הקפת כל הראש לא שמה הקפה. הייתי סבור שאתה נקן סובר שכל האיסור זה לגלח רק את הפאות. אבל אם האדם מגלח את כל שערותיו, אולי אם הוא גם מגלח את הפאות, אין את האיסור. לאחי כתב רחמנא ראשו, לכן הת... התורה צריכה לכתוב ראשו. שמזה שהתורה הייתה צריכה להתיר את הראש של המצורע בתגלחת, אתה רואה שאפילו שהוא בעצם מגלח את כל שערותיו, אף על פי כן צריך דרשה מיוחדת להתיר לו לגלח את הפאות. אתה רואה מכאן שזה לא מתיר, אם הוא מקיף את כל הראש, אם הוא מגלח את כל הראש, לגלח גם את הפאות. אלא רואה מכאן שגם אם הוא מגלח את כל השיער של הראש, אסור לו לא לגלח בדרך כלל את הפאות, ולכן צריך דרשה מיוחדת שאם הוא מצורע, הוא כן מגלח גם את השיער של הפאות. ואם הפסוק היה כותב רק ראשו, ולא היה כותב זקנו, הייתי אומר רבה אמינא, מראשו משמע שני דברים, תרתי. דבר ראשון, דעה תעשה, ודחי את לא תעשה. שהמצוות עשה של תגלחת מצורע דוחה את הלא תעשה של הקפת הראש. ומשמע דבר שני, דהקפת כל הראש. גם אם הוא מגלח את כל שיער ראשו, וביחד עם זה את הפאות, גם כן שמע הקפה, הוא גם עובר על לא תקיפו פאת ראשכם. וזה לא נאמר דווקא כשהוא מגלח רק את הפאות. מזה שהתורה אומרת, דרשה מיוחדת, שהוא יכול לגלח את... שהמצורע יכול לגלח את שיער ראשו, משמע שהוא יכול לגלח שיער שאחרים אסור להם, אתה רואה מכאן שאפילו שהוא מגלח את כל שיערותיו, בכל זאת, יש... היה אמור להיות לו איסור לגלח את הפעות, שהתורה הייתה צריכה במיוחד להתיר לו את זה. אבל והכאתי עדיין, זה שהמצורע חייב לגלח דווקא בתער, מנהלן. הרי כשאדם מקיף את השיער של הראש, הוא חייב גם אם הוא גוזר את השיער במספריים. מנהלן נלמד שהוא מגלח אותו מצורע דווקא בתער, לאחי כתב רחמנה זקנו. לכן התורה הייתה צריכה לכתוב שהוא מגלח גם את זקנו. נו, אז מה החידוש? אם הוא מגלח במספריים, הרי לא עובר על איסור. אלא מה? הוא צריך לגלח בתער. ומכיוון שהוא מצורע, התירו לו. רואים מכאן שתקלחת מצורע זה בתער. שואל את הגמרא ורבי אליעזר, שמהמילה ראשו הוא דורש שמצורע מגלח בתער, אז מאיפה הוא ילמד? דעה תיעשה ודחי את לא תעשה, בכל מקום, מנהל, מאיפה הוא ילמד את זה? יליף, הוא לומד את זה ממצוות ציצית. התורה אומרת, גדילים תעשה לך. דתניא, מצד אחד התורה אומרת לא תלבש שעטנז צמר ופשתים ביחד ובסמוך כתוב גדילים תעשה לך שכן תעשה ציציות מזה שהתורה הסמיכה את האיסור לעשות בגד מצמר ופשתים ביחד למצווה לעשות ציצית לומדים שכדי לקיים מצווה ציצית מותר לעבור על איסור שעטנז הגדילים תעשה לך מהם רואים מכאן שמצוות עשה של גדילים לעשות ציצית דוחה את מצוות לא תעשה שלא תלבש שעטנז. ומכאן נלמד לכל התורה שעשה דוחה לא תעשה ועד כאן דף מ"א.